ב-2019 היה נער בשם אייל בוחבוט. שם הבמה שלו בקהילת הראפ היה אלוהים, שזה שילוב של השם שלו אייל ושם השם. הוא היה עושה מוזיקת ראפ והיה ידוע בקהילת האנדרגראונד בחיפה, וזה אדם ארצי. אתם לא מכירים אותו עדיין. הוא וחברים שלו היו מעריצים של אלוהים והכל היה טוב. אחרי כמה שנים, אדם גדל להיות הראפר שבונגו, שמשום מה, בשירים שלו הוא מגביר את הפיץ' ככה שהוא נשמע כמו תיאודור מאלווין והצ'ינקלס. הוא הזמין את אלוהים לסשן הקלטות ב-2022 ומאז הם שמרו על קשר. באותה שנה אייל בוחבוט, אלוהים, היה צריך להתגייס, אבל אז עבר תאונה נוראה ונדרס על ידי משאית. לקח לו זמן להחלים, אבל הוא יצא מהתאונה בשלום, אבל בגלל התאונה הוא לא יכל להתגייס. הוא לקח הפסקה מהראפ במשך 4 שנים, ובזמן הזה שבונגו שינה את השם שלו לארצי, שזה שם המשפחה שלו. והוא החליט לשיר באנגלית הפעם, והוציא כמה שירים על השם הזה. וב-2024 אלוהים חזר לראפ והתחיל לעלות טיקטוקים על השם סילבר 19. הוא חזר לראפ עם עוד 2 ראפרים בשם פלאג וג'וי, שאתם מכירים בטח מסרטונים של נוטטקו. לא טעמתי נקניקרב שיש לו טעם כזה בחיים. אתה לקח אותי עד נתניה אחי בשביל לאכול את השניצל המזדיין הזה אחי, אני אסיים. ואגב, גם סילבר היה בסרטון אחד של נוטטקו. צלם אותי, צלם אותי. תפסיק לצלם אותי! What the fuck! ואגב, נוטטקו מפיק את השירים שלהם בסתר תחת השם אורונסקי. והם קוראים לעצמם סדקו. והם כולם גרים בחיפה, זה למה זה הכל מסתדר. בחלק מהטיקטוקים סילבר היה מסתלבט על ארצי, וארצי היה לוקח את זה ברצינות ורושם לו תגובות שנאה על הסרטונים. אם תחפשו את הסרטוני שנאה האלה שסילבר עשה על ארצי, אתם לא תמצאו אותם, כי חצי שנה אחרי שסילבר פתח את הערוץ הזה, אז הערוץ שלו נחסם, וכנראה בגלל הסרטונים האלה. הנה הודעה שסילבר שלח למישהו בשרת שלו בשם איבל ג'ורדן המלך, ואיבל היה מספיק גבר כדי לשלוח לי את ההודעה שסילבר שלח לו, וסילבר הסביר בהודעה מה קרה בינו לבין ארצי. אז הנה הודעה. הוא נפל לרייג' בייטים שלי בסרטונים והתחיל לכתוב לי הייט. יום אחד התעצבנתי עליו והגבתי לו חזרה להייט שהוא רשם לי, והוא ממש התעצבן והתחיל לאיים שהוא ירביץ לי. ואמרתי לו, או שאתה סדיס או ששתוק, ואני שם התחיל הביף. עבר כמה חודשים והוא חזר לראפ עם שם חדש. והשם הזה הוא טאקי. אז מה קורה חברים? כאן אורי גמליאל בסרטון חדש. הפעם זה לא סרטון תיאוריה כמו שאתם חושבים, זה יותר סרטון הסברה כזה, אבל זה עדיין באותו הקונספט. הסרטון בשיתוף פעולה עם אנדרגראונד ישראל. בהתחלה הסרטון היה צריך להיות סרטון אייסברג על טאקי, אבל החלטתי לזרוק את הרעיון הזה כי זה נוגע באנשים ודברים שאני לא יודע או מכיר, ובכנות אני מפחד מתביעה. אני מצלם את הסרטון בבית ספר שלי באמצע הלילה כי האקוסטיקה פה בת זונה, בואו נמשיך. אדם ארצי, שידוע עכשיו בתור טאקי, פתח חשבון טיק טוק וקרא לעצמו טאקי, ועשה דיס על הראפר הצעיר טוקסימן. אני גיגס פאק, אתה תדבר שלך כבר עשו לך וואקווה, היית אותי היית טאקי והיית קוואקווה, לבליק אתה מחפש את כל... אבל זה לא רלוונטי וזה נגמר מהר מאוד. אחרי שהוא רב עם סילבר, הוא העלה טיק טוקים בכוונה לרדת עליו. ואחרי כמה לעיתים כמו 5 אובן ובופק, טאקי נהיה די מוכר בקהילת האנדרגראונד בארץ. והוא עשה דיס על סילבר שבו הוא קורא לו אני ולחברה שלו אנורקסית. מה? אתה רואה שהבן שלך תמצא עבודה, אתה מעלה טיקטוק, אין לך אפילו פרנסה, פאק, הכל זה נשבר, אולי לא יהיה זמר, אני עוד לא יהיה בן שלי שמעלה טיקטוק, הבן שלך. אחרי כמה זמן סילבר בעצמו העלה דיס לטיקטוק, שבו הוא יורד על טאקי ואומר שהבגדים שלו מזויפים ושהוא לא סיים בגרות. מי? נותן לך כף אני רק בעצור! פותח את התחת על טאקי סגור
ואז טאקי הוציא את הדיס סניצ'וור 19, ששם לפי דבריו של סילבר, טאקי לקח את הדברים רחוק מדי. הייתי אומר את זה גם, כי הקאבר של הדיס זה תמונה של סילבר מראה את הזין שלו לילדים בדיסקורד. אבל אני נכנסתי לשרת ושאלתי את הילדים שם אם הדבר הזה באמת קרה והאם סילבר באמת עשה הדבר כזה, והם אמרו שלא, והאסלה כיסתה את זה. תגידו, זה נכון שסילבר הראה את הזין שלו אליכם בשרת? 6-7. לא. די, איתי, די. הוא לא הראה, אבל הוא לא הראה. הוא לא הראה. הוא לא הראה. כן, כן. סטאקי ישראלי. אין בולבולים בשרת שלפי דבריו של סילבר שוב, טאקי ידוע בתור שקרן כרוני, וזה בא לידי ביטוי בדיס הזה. בגלל הדיס של טאקי, סילבר שוב הוציא דיס לטיקטוק. ובדיס הוא מספר על מישהו בשם אילייצ'וק, שב-2019-2020 היה סוחט בנות ומוציא מהם תמונות עירום. יונתן הקטן גילה בבוקר נסחנה לצף ולמסכן להקליטות תיזכר תעלה את הסרטון לא מצומזר הכיני מחכה קשר לאמא תבקש לחפש את הנקיטק מתגונר רק זיופים ולא יודע להתלבש הוא קנה פריט אחד כל השאר אצלו פייק מעדיף יש שתיים רק בינתיים לגנות בגדי נשים הידבר יפה אחי תן כבוד למבוגרים בוא תעשי קצת את הטרקטור שאחשוף לך את הפנים אתה אומר אני שקרן אבל מוכר את הכובעים בוא תזכיר לי זה אילייצ'וק הוא התחסס אחרי הפשיט באמת לא אתה מאמין הוא החליט זהות בגלל שקרים הוא גנב מסוחרים לא מפתיע שאתם חברים לך תרוץ שוב להקליט לעומת חלי יש חיים אני עובד בהייטק לא עם ג'אנקיס טסת מריחון בוא נסתכל על העתיד שלי כן הוא יותר ורוד אולי תחזור כבר לאנגלית אתה קורא לקו שחתי זה נראה כל כך נורא ואתה הוצאת אלפים כן הייתי ברוק זה לא סוד לשם לא אחזור. ובדיס הוא מספר על מישהו בשם אילייצ'וק שב-2019-2020 היה מתחזה למפורסמים באינסטגרם ומוציא מבנות תמונות עירום. בדיס סילבר הראה DM שלו מתכתב עם מישהו על זה שטאקי היה יוצא עם מישהי, וכשהוא היה יוצא איתה הוא היה חי לה מהאשראי וגונב לה בגדים, ואז אחרי שהם נפרדו היא ביקשה את הבגדים ואת התיקים שלה בחזרה, וכאילו הכוונה לתיק אחד, ואז טאקי השתינה לתיק וצילם לה ואמר לה אני בואי לקחת אותו עכשיו כאילו. אוקיי, עכשיו פה זה נהיה אפל. הוא שלח מישהו לגנוב לה את הטלפון, ושהיא הייתה במסיבה הוא הפיץ את העירום שלה. עכשיו לפי מה שהבנתי זה שכנראה היא קורבן של אילייצ'וק, והניוז שהבחור שטאקי שלח לגנוב לה את הטלפון, הוא מצא את אותו הניוז מהצ'אט שלה עם אילייצ'וק. אחרי הדיס הזה סילבר אמר את זה. אמר בקבוצה, הוא אפילו לא הגיב על זה, למרות שאני יודע שהוא אוכל את עצמו בפנים, כי אמרתי לו בדיס לך תרוץ להקליט עוד אחד, אז אם הוא מקליט הוא יצא 0, אם הוא לא, הוא יצא 0. עכשיו כל הסרטון הזה רץ עם אותו שקר אחד ענק, מחוץ לקונטקסט, הוא יכול להעלות אותו, לא מצונזר, אם רואים שם משהו, אמרתי לו את זה כמה פעמים, אבל הוא פוסי, הוא יודע שהוא משקר, אבל לא רואים שם כלום, הוא ליטרי מצד זה את האסלה. מאז הדיס הזה, טאקי נשאר נורא שקט לגבי סילבר, כאילו הוא כן הספיק להוציא אלבום ולהפיק שיר של דודו פרוק, אבל הוא כן אמר בשיר מאמי איישוז סלש פדופיל מהאלבום החדש שלו. הוא כמובן מדבר על התקרית של סילבר וההופעה של סדקור בסקייט פארק ראשון לציון. וגם בהופעה האחרונה שלו עם ינקו דיין וסטיב גימל. אגב סטיב גימל, עכשיו שמעתי שהוא הוציא דיס על סדקור בשם 4 בשורה. השיר מתוך האלבום שלו מחרוזת בנגים 4, וההסבר על הדיס נמצא באתר ג'יניוס. הוא הופיע עם הדיס סניצ'וור 19. אבל עכשיו טאקי בביף עם איזה זקן אחד בשם המניה, וגם המניה הזה הוציא דיס על סילבר, וסילבר גם הוציא עליו דיס. הם בקרבות דיסים, טאקי וסילבר עליו. אז מי יודע, אולי השנאה המשותפת שלהם להמניה תקרב ביניהם ותיתן סוף לביף הזה? אי אפשר לדעת. סילבר הוציא 2 סינגלים מאז, ומאז התקרית הוא עוסק בהייטק, אבל ב-19 ל-12 הוא מוציא אלבום חדש, ואני לא בטוח שהוא ידבר על טאקי, אבל מי יודע? אני יודע, כאן הורים מהעתיד, ועכשיו אמרו לי שאת הדיסים שהוא העלה לטיקטוק על טאקי הוא הולך להוציא באלבום החדש.
אז תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אורי גמליאל, אני חקרתי הרבה כדי לעשות את הדבר הזה. נכנסתי לדיסקורד, שאלתי אנשים וזה. בקיצור, זה היה טרחה גדולה, אבל אני מקווה שהסרטון הזה יהיה שווה את זה. תשמעו את סילבר 19, תשמעו את איטי, הוא אחלה גבר. תנו עוקב בכל הפלטפורמות לאנדרגראונד ישראל, אני מעלה את הפוסטים האלה כאילו עם עוד כמה אנשים מהשאר של סילבר. ותודה רבה לדוד מזרחי הצלם שפה, היי דוד. אני אוהב אתכם מאוד. אני עוד מעט מוציא סרט חדש, מערכון, קצר, שגם דוד יצלם אותו, שהוא יעלה, אני אשים לינק בתיאור, על זה אני עובד כרגע, אז זה למה אני לא אוציא עוד תיאוריות בזמן הקרוב. תגידו לי איזה עוד תיאוריות או הסברות אתם רוצים שאני אעשה בעתיד. אני הייתי אורי גמליאל, אתם הייתם אתם. תודה רבה לכם, עד הפעם הבאה, יאללה ביי. אני שוודי אמיתי ב-DNA, עוד הפעם גנגסטה היום הוא גיי. הפרק שהוא עושה קוראים לו סרגי, תבוא עם אקדח אני אבוא עם סרגל. אני מפסיק עם הפרק שאמרתי שאני מתנצל, פיין שיט בשבילך אני מתנצל. אני הייתי על בולשיט אבל אני לא מתנצל. רינג רינג הטרפון מצלצל, רינג רינג הטרפון מצלצל. אמרו לי שאתה פרו חיסל, הרתיק שלי YSL. עוד הפעם גנגסטה היום יש לו BPL. הם אומרים שאני טופק של הדור הזה, אני בכלל לא יודע מי זה השחור הזה